מילה טובה לילה בן שחר, כי תעשיית המוזיקה המקומית גם חייבת לו הרבה, כי הוא גם, מרוב שהוא ארכיון מהלך, הוא גם שבצה אצלו הקלטות של כל מיני יורם גאון וכל מיני דברים שהם עצמם יורם גאונים לא ידעו שיש. אז, ואחר כן. כך שעשו את כל האוספים, אז הוא תרם והלך לעצמו. אז יש בחור צעיר כזה. כן. גם כן עם שיער, קצת דומה לו האמת, בשם דודי פטימיה. נכון, נכון, כן, הוא גם, הוא מין אספן מטורף כזה. כן, כן. איכשהו באספנות הזאת, ואני מקווה זה לא ידבוק בי, יש איזשהו זיק של טירוף. אתה כבר שם. לגמרי, לא, אתה קודם כל לגמרי שם, וזה, ואתם יודעים, אני חושב שהזיק של טירוף הזה, יש כל מיני, בפייסבוק, קבוצות, קבוצת היסטוריה, זה מרתק אנשים. קבוצה מצוינת. בדיוק, זה מרתק אנשים, זאת אומרת, זה כן אנשים לא בסדר, כולם ממש לא בסדר, וגם אני ביניהם.